מה גורם לדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה להישאר ככה? להישאר לנצח. מה גורם לאנשים להישאר במצב הזה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? אני יודעת שאולי זה מפחיד הרבה אנשים לשמוע את זה, כי הם מפחדים שאני אגיד להם, אוי, אתם הולכים להישאר ככה לנצח, אבל לא. כמו שאתם עוקבים אחריי בשאר הסרטונים, אני תמיד אומרת, יש לזה פתרון, אפשר לצאת מזה, רק צריך לפתור את זה עם הפתרון הנכון, לא סתם פתרון רנדומלי שלא מתאים לבעיה. צריך את הפתרון שמתאים לבעיה. אבל בכל זאת אנשים אומרים לי, תראי, קראתי בפורומים, ראיתי בפייסבוק, ראיתי באינטרנט, אנשים שעם זה שנים על גבי שנים, שנשארים ככה לנצח, שאמרו שאי אפשר לצאת מזה, גם קראתי בוויקיפדיה שאי אפשר לצאת מזה. אז איך זה שיש אנשים שלא יצאו מזה? אם את אומרת שאפשר לצאת מזה, איך זה שיש אנשים שככה כבר המון שנים? בואו נעשה סדר, אבל קודם כל פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על בעצם מה יכול לגרום לאנשים להישאר באותו מצב לנצח, כן? לא לנצח, אבל הרבה מאוד שנים, שזה הפחד של כולם. מה, עכשיו אני אצטרך להיות עם זה שנה, שנתיים, 3, 5 שנים, 30 שנה? אנחנו קוראים את התגובות בפורומים, בפייסבוק, בכל מיני מקומות, ואנחנו נכנסים לחששות ולפחדים, שאולי גם הסיפור שלנו יהיה בדיוק אותו דבר. אז תנו לי להרגיע אתכם, אצל רוב האנשים זה ממש לא קורה, אצל רוב האנשים יוצאים מזה ודי מהר. הסיבה שיש אנשים שנשארים במצב הזה, אני רוצה להסביר לכם בעצם מה בדרך כלל גורם. קודם כל, חשוב להבין שיש אנשים שסובלים מפוסט-טראומה מורכבת, וזה חלק מהתסמינים. פוסט-טראומה מורכבת צריך לטפל בה, זה דרכים אחרות, לדוגמה בפוסט-טראומה מומלץ לטפל דרך EMDR, דרך פוסט-טראומה מורכבת מומלץ לטפל דרך DBT, זה בעצם מקרים אחרים. מי שצופה בסרטונים שלי ומזדהה עם התכנים ועם הסיפור שלי ועם מה שאני מעלה, לרוב לא סובל מהדברים האלה, אלא זה פשוט התקף חרדה שהתחיל את זה, או פתאום ניתוק שהגיע משום מקום והתחיל את זה, הם לא הלומי קרב או נפגעי תקיפה מינית או משהו כזה. ולכן הרבה פעמים אנשים קוראים תגובות של אנשים שבכלל סובלים מפוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת, ונכנסים ללחץ וחרדה וחושבים שגם הם ירגישו אותו דבר. עכשיו, אי אפשר להשוות דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, בכלל מצב דיסוציאטיבי, הוא תוצאה של עניין, של בעיה מסוימת, של גורם. הוא תוצאה של גורם. צריך להבין מה הגורם ולטפל בגורם. מי שיש לו פוסט-טראומה מורכבת, צריך לטפל בגורם. פוסט-טראומה מורכבת, לפעמים הטיפול הוא מורכב, הוא בעייתי, כל סיפור, כל אחד ומה שהוא עבר, כל אחד והטראומה שהוא חווה. ובמקרים האלה בעצם של ניתוק שהתחיל סתם ככה באמצע החיים, של חרדה גדולה, התקף חרדה מאוד גדול שפתאום מתחיל את הניתוק, לא מדובר בפוסט-טראומה או בפוסט-טראומה מורכבת, אלא מדובר בחרדה מאוד גדולה. ואז זה מה שגורם לאנשים בדרך כלל להישאר באותו מצב, שבדרך כלל אנשים כאלו, שזה נגרם מהמצב הזה, בסיטואציות האלו, הם ירגישו את הניתוק 24/7, או את החרדה בעצם 24/7, אבל בעצם ירגישו כל הזמן מנותקים. כל הזמן ניתוק נשאר סטטי. אנשים שחווים את זה בגלל פוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת, לרוב ירגישו את זה בהתקפים. יש להם זמנים ככה וזמנים ככה. אנשים שחווים את זה כתוצאה מחרדה, מסטרס מאוד גדול, שפתאום מתחיל להם ככה באמצע החיים בלי איזושהי סיבה מוסברת, לרוב ירגישו את זה ככה באופן סטטי, לפעמים זה קצת ירד, לפעמים זה קצת יעלה, אבל כל הזמן הם ירגישו מנותקים. הסיבה לכך היא בגלל שהם נמצאים כל הזמן בסטרס ובפחד. הם מפחדים משהו ולכן הם תקועים בתוך מעגל, לופ אינסופי של פחד. פחד ולחץ זה מה שמייצר את הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כי בעצם זה משחרר לנו קורטיזול ואדרנלין בגוף, והעומס של הקורטיזול ושל האדרנלין בגוף, זה מה שגורם לדה-פרסונליזציה ולדה-ריאליזציה, זה בעצם מה שגורם לתסמין הזה. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, בעצם הניתוק הזה נגרם ברגע שהמציאות נכווית לנו כסיוט. כמובן שהמציאות עצמה היא לא סיוט, היא רגילה, לא קורה בה כלום, כן? החיים רגילים, אין בה שום דבר מפחיד או מלחיץ. איפה הפחד והלחץ? הוא רק במחשבות שלנו. המחשבות שלנו יוצרות מציאות מדומה שהיא סיוט. המציאות עצמה היא לא סיוט, אבל המציאות המדומה שאנחנו יוצרים לעצמנו במחשבות היא בעצם הסיוט, ולכן המוח שלנו חייב להתנתק, כי המוח שלנו לא מבדיל בין דמיון למציאות. אם אני חושבת על משהו מצחיק, אני אצחק, לא משנה שבמציאות אין שום דבר מצחיק וזה רק במחשבות שלי. ולכן
כשאנחנו נמצאים בתוך פחד, סטרס, כל הזמן אנחנו בתוך זה, אז אנחנו נרגיש כל הזמן מנותקים, כי כל הזמן המציאות המדומה הזאת היא תהיה סיוט, ולכן אנחנו כל הזמן נצטרך להישאר במצב הזה של ניתוק. הרבה פעמים הפחד, הסטרס הזה של אנשים, ממה ששמעתי, ככה מרוב המקרים שככה אני אוספת, ואני רואה שחוזרים על עצמם, זה לדוגמה הפחד מהתקף חרדה. באדם נגיד שחווה התקף חרדה מאוד מאוד גדול בהתחלה, ואז הוא אומר, אני אפחד להרגיש את זה עוד פעם, מה אם זה יקרה לי שוב? ואז הדבר הזה כל הזמן מכניס אותו לכוננות, מפחיד, בעצם במציאות המדומה שלו נמצא בסכנה, כי הדבר הזה יכול לבוא ולתקוף אותו בלי סיבה, אין לו מסגרת, אין לו אפילו סיבה למה הוא מרגיש את זה הפעם הראשונה, הוא כל הזמן בכוננות, כל הזמן עם פחד. הדבר השני שיכול להיות, ככה עוד רעיון אני שומעת הרבה, זה בעצם הפחד להיתקע ככה. אני כל הזמן מפחד להיתקע ככה, זה בעצם במציאות המדומה שלי, אני תקוע בתוך המצב הזה של הדפרסונליזציה והדה-ריאליזציה. ואז אני כל הזמן בפחד, ואני כל הזמן ארגיש את זה, כי אני תקוע בתוך לופ של פחד. כשאני בפחד, בלחץ, בסטרס, אני משחרר קורטיזול ואדרנלין, בעצם מהאמיגדלה בחלק במוח, משתחרר לגוף, ואז אני חווה את זה בתסמינים הפיזיים. אני חווה את זה שאני מנותק, שאני עמום רגשית, אני חווה את זה בראייה, אני חווה את זה חולשה, סחרחורות, כל מיני תסמינים, כל אחד והתסמינים שלו, אבל בעצם אני בעצם מתנתק, כי המציאות שלי, המציאות המדומה שלי היא סיוט, ולכן אני לא יכול לחוות אותה, היא קשה לי מדי להכלה, אז אני חייב להתנתק ממנה, אבל זו מציאות מדומה שהיא רק במחשבות שלנו. עוד פחד של אנשים, פחד להשתגע, פחד שיהרסו לי החיים, פחד שאני לא אוכל ללמוד, לעבוד, למצוא זוגיות בגלל הדבר הזה, כל הדברים האלו, ובדרך כלל ברוב הפעמים זה פשוט נגרם בגלל שיש חוסר במידע, או קראתי דברים באינטרנט, או שמעתי דברים ואימצתי את המידע הזה, אף על פי שהוא לא נכון, ועכשיו אני בטוח בו, ואני ממשיך לפי הדבר הזה ששמעתי. צריך להבין שבאמת עד לפני, אני חושבת, כמה שנים, לא היה לזה בכלל מידע, לא היה לזה שום מידע, פסיכיאטרים והאינטרנט וכולם אמרו חד משמעית, אי אפשר לצאת מזה, נקודה. אין אופציה אחרת, זה משהו שאי אפשר לצאת ממנו. ככה זאת הייתה הדעה הרווחת, זה היה המידע שפורסם, ובאמת בשנים האחרונות אנחנו רואים שעולה לזה המודעות, יותר אנשים מדברים על זה, יותר אנשים משתפים שגם הם חוו מזה, שהם יצאו מזה, שהם התאזנו, שהם חזרו לחיים רגילים, שהכל טוב, שזה עובר. אז המחסור במידע, באמת מי שחווה את זה נגיד לפני הרבה שנים, אז הוא עוד הולך עם המידע אז שהוא שמע שאי אפשר לצאת מזה. והיום ככל שאנחנו עושים את המהפכה הזאת, לחשוף יותר ויותר, שדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה משהו שאפשר לצאת ממנו, זה עוזר לאנשים לצאת מזה יותר מהר. לפעמים אפילו אנשים כותבים לי, שולחים לי הודעות דרך האינסטגרם או בפייסבוק, כותבים לי, תודה, בזכות הסרטונים שלך זה עבר לי. שבאמת, לפני שהם נחשפו למידע אחר ושקרי שמפחיד ומלחיץ, הם הגיעו לסרטונים שלי וקיבלו מידע שהוא הרבה יותר נכון. הם הבינו שאפשר לצאת מזה, אז הם נרגעו. הם לא אימצו את הפחדים המשניים שאז משאירים אנשים בתוך הלופ הזה של הלחץ, פחד והחרדה. אז הם ישר יכלו להירגע, ואז מה קרה? ברגע שהם נרגעו, הפסיקו לפחד, המוח הפסיק לשחרר קורטיזול ואדרנלין, הגוף פירק את הקורטיזול והאדרנלין שכבר היה בפנים, שדרך קלה לשחרר את זה, זה דרך נגיד תנועה, פעילות אירובית ספורטיבית, בעצם ככה הגוף שורף את האדרנלין הזה, אז בעצם הם שחררו את זה, חזרו להרגיש רגיל, חזרו לחיים, עבר איזה יופי, צדקה, מעולה. אז הסוד כביכול ללמה אנשים חווים את זה, למה זה נתקע לאנשים, למה נשארים בתוך זה, זה אומר שהם פשוט תקועים בתוך המעגל של הלחץ, פחד והחרדה, וצריך פשוט לפרק את הלחץ הזה, לפרק את המעגל הזה, כדי לשחרר אותם מהלחץ והפחד הזה, ואז לפרק את מה שהצטבר בגוף, ואז חוזרים לחיים רגילים, והכל חוזר להיות נורמלי. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק, כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם יש לכם טיפים, עצות, אתם רוצים לשתף אותי מה אתם מרגישים, תרשמו לי כאן בתגובות, אני אשמח לשמוע. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!